לא, אבל צריך להתבונן בזה, כאילו... אבל אני לא רוצה להתבונן בזה, מה נעשה? אבל היא גם מצטרפת. אפילו עכשיו אנחנו מתבונן משהו אחר. היא אמרה שרוצה להתערב. לא, כאילו, השכן יש בעיקר... טוב, שנייה, סטופ. מה הסברתי לה? למה היא לא פועלת? כי היא חושבת שיש מושלם. בסדר, עכשיו תקשיבי. את אומרת, לא, אני לא מחפשת מושלם. תקשיבי משהו פשוט. יכול להיות שבתת מודע שלך את מחפשת את המושלם, ולכן את לא מוכנה להתמסר לקשר שאת יודעת מראש שיש בו חסרונות. מבינה? אני לא אומר שאת אומרת, אתה יודע, אבל הוא לא מושלם. טוב, אף אחד לא מושלם. אני לא אומר שבגלוי את אומרת, אני זה, אבל בתת מודע שלך במשאלת הלב הפנימי, אולי יש מושלם. למה אני צריכה להתפשר עליו? מה, אני חייב להתפשר? אני רוצה מישהו שיהיה גם כזה, אבל שגם את זה. ואם תמצאי אותו, אבל אני רוצה עוד משהו, למה שנתפשר? למה להתפשר? מה אני רוצה? להתפשר? לא מתפשר? להתפשר על אהבה? לא מתפשרת על אהבה? בתת מודע שלך, יש לך את הציפייה למושלם. אני אומר לך, תקשיבי, אני תכף אסביר לך גם איך למצוא את הזוגיות, איך לפתח זוגיות פה בשלנו, אוקיי? בכדור. אני מסביר לך, בכדור שלנו. אבל תקשיבי, אבל אני מסביר לך משהו פשוט, בתת מודע שלך יש רצון לאהבה הרבה יותר גדולה מאשר מישהו. את רוצה להינמס מאהבה, בסדר? שגם אם יחתכו אותך לחתיכות אוהבי את זה, את רוצה אהבה אינסופית, את חושבת שאין, אבל את גם רוצה, בסדר? ולכן, זאת אומרת, טוב, אז לפחות נמצא מישהו, אוקיי? אבל בלב שלך, את רוצה דרכו להשיג משהו אחר, ולכן את לא מסוגלת להגיד, תראי, עבודה, נגיד שאת הולכת לעבודה, את יודעת שזה לא מושלם. את אומרת, בסדר, אבל זה לא מושלם, נו, מה זה משנה? אבל באהבה, את לא מוכנה להגיד מה זה משנה, כי זה אהבה, סליחה, זאת אומרת, מה זה משנה? אני צריכה שזה יהיה מושלם. לא מוכנה מה זה משנה. אז כאן ידי, לכן, בחיים, בהרבה תחומים קל לך להתפשר, אתה מוכן להתפשר על דירה, ולהתפשר על זה, ולהתפשר על זה, ולהתפשר אפילו על הבריאות שלך. אבל על אהבה לא מוכן להתפשר. למה זה הכי חשוב לי? אם אני מתפשר, זה כבר מה אהבה של אמת. אז בשביל מה, מה התפשרתי? נכון, עכשיו, ולמה זה נובע? כאילו, כל הדברים בעולם, את מסוגלת להגיד, יודעת, אני מוכן להתפשר. יש חיסרון לא אכפת לי, אבל על אהבה, זאת אומרת, אם אני מתפשרת, איזה אהבה זאת? מה זה אהבה? זה אני רוצה אהבה. מה זה אומר? שבתוכך יש רצון למצוא את האהבה המושלמת, שזה רצון לגיטימי, ושאפשר למצוא את האהבה המושלמת, אלא שזה לא קשור למישהו. זה פרויקט שלך מול עצמך. שלך מול עצמך, שבי, תתבונני, ותאהבי את עצמך, את העולם, את כולו בשלמות, עד שלא תדעי שאת שונה ממשהו, עד שלא תחווי שאת קיימת, בסדר? אני לא חווה שאני קיימת, כי אני אוהבת את הכל ואני אחד עם הכל, וזה בפני עצמו. אבל בעולם שלנו בסוף אתה חייב להתפשר, חייב להתפשר גם באהבה. עכשיו, זה נכון שבתוך האהבה את יכולה לשקר את עצמך שאת לא מתפשרת, את יכולה לדמיין שום מושלמה שאת רוצה, אבל אי אפשר שזה יהיה בלי שום התפשרות, כי הכל פה זה התפשרות, מבינה? אז אם אני לא מתפשרת, זאת אומרת, כי כמו שאתה אמרת, אני רוצה רק את זה. זאת אומרת, אם אני לא מתאהבת, אני לא רוצה סתם להיות בזוגי, איזה מיני ערך מוסף, אני לא רוצה, אני רוצה רק להרגיש את הדבר הזה. אכלת לאחרונה, אכלת לאחרונה. אכלת יפה, אכלת משהו, מה אכלת? משהו טעים. משהו טעים? מופלטת. לא, לא, תזרקי משהו. מתי שבא לך? בשלושה שבועות האחרונים. מה את שולחן? אכלתי משהו טעים. סתם משהו. נו. שאני אגיד לך את השם? כן. ופל בלגיה. יפה. כשהזמנת ופל בלגיה, עוד משהו בתפריט. כן. יפה. למה הזמנת ופל בלגי? כי התאהבת בו, נכון? עכשיו, התאהבת בופל הבלגי באופן מוחלט? לא. אמרת, הוא כרגע טעים לי. נכון שאני מבטרת על משהו אחר. עוד בלגי, כרגע ופל בלגי, נכון? אוקיי. והוא היה בא לך יותר מכל דבר אחר. אבל זה לא שהתאהבת בו, ואמרת, וואלה, עכשיו אפל בלגי, אני איזה. לא, אפל בלגי, אני כאן. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אפשר להתאהב. אני גם אסביר לך איך להתאהב, אוקיי? אבל אני מנסה להסביר לך משהו. מה שיחסום אותך ומה שחוסם אותך מלפתח את זה קדימה, זה שבתוכך יש רצון לאהבה מוחלטת שהיא לא מצליחה להיפרע, את לא מצליחה לממש אותה בזוגיות הגשמית.
מבינה? וזה מה שעוצר אותך. מבינה? אני לא מתקשיב, יש לך רצון לאהבה מוחלטת אינסופי לעצמך, זה אחד. זה קיים, לא להתכחש לכך. בסדר? זה בפני עצמו, אפשר איך עושים את זה, זה בפני עצמו. אבל שתבין שהרצון הזה הוא מתבטא ב-אני רוצה זוגיות, וזה בסדר שאת רוצה זוגיות כמו שאת רוצה מלא דברים, כמו שאת רוצה לחיות, כמו שאת רוצה לבריאה. עכשיו, אבל שתביני שאם את כל הזמן בראש שלך נמצאת, אני רוצה את המושלם, רוצה את השלמות, דרכו, את לא יכולה להתאהב במישהו אם את כל הזמן אומרת אני רוצה מושלם. אין אופציה כזאת, את מבינה מה אני אומרת? אני לא אומרת את זה, אתה צודק, אני לא אומרת את המודע. בתת מודע שלך. אני רוצה להתאהב, אני לא אומרת, גם אין רשימה, מה הוא צריך להיות. תקשיבי, ופל בלגי אחת לאחרונה אחת, למה? היה לך טעים, נכון? היית רוצה לאכול עוד? כן. אם אומרים לך שאת אוכלת כמה שאת רוצה, ואת נשארת הכי רזה בזה, היית אוכלת כל היום? למה לא, נכון? אה? למה לא, מה אכפת לך? תאכלי כל היום, אה? ונמאס מסוים. לא, ונאכל ונקי וימאס עוד פעם, בסדר? היה שם גודל שמי. לא משנה. לא משנה. אני רוצה לאכול עד שימאס לי, בסדר? לא משנה. מה אני מנסה לומר? עכשיו אני אסביר לך איך מתאהבים. אז מה צריך לעשות? אני אסביר לך איך מתאהבים מעשי. מה זה התאהבות? התאהבות פירושו אוהב. מה זה אוהב? מה שעושה לי טוב אני אוהב. לא, מה זה עושה טוב אוהב? לא עושה... סליחה, לא אוהב. בסדר? עכשיו, בפשיטות, את מכירה מישהו? עכשיו, אם את בראש שלך כבר נמצאת, אני רוצה להתאהב. עבוד, נגמר, אין, שכחי. בסדר? למה? קודם כל, איך את יכולה להתאהב? אותה לא מכירה. מה את הולכת להתאהב לי? אם את אומרת, לא, אני אתאהב או לא אתאהב? איך אפשר לדעת? את עוד לא מכירה אותך, איך תתאהב לי? לא, אבל אני לא מתאהבת בו. אני, אבל אי אפשר, אוקיי? עכשיו, ודבר נוסף, כי אם את מראש מגדירה, אני רוצה להתאהב, את לוקחת את כל הציפיות שלך לאהבה מלבישה עליו. אבוד. אין אופציה. עכשיו, מה צריך לעשות? להתחיל בקטן. מכירה מישהו? הוא נראה לך מעניין, תחיל. אם לא מעניין לך לקרוא מה הוא כתב, אז שקרי, הלאה, יש עוד אחד. בסדר? את אומרת, אוקיי, מה הוא כתב? עניין אותי, יפה, כבר דיברתי איתו. איך דיברתי איתו? במציאות ההתכתבות. הוא כתב משהו, קראת, על המצחן בעיניי סיבלון הכתיבה שלו, יכול להיות שמצחן בעינייך, שהוא בכלל יודע לשלם למישהו שיכתוב לו. גם יכול להיות, לא יודע. נכון, כי זה לא שהוא כתב, אולי מישהו כתב. אבל לא משנה, וואלה, הוא לפחות מכיר מישהו שמעניין אותי. בסדר? תתחילי מקטן. אני רוצה, בא לך, מעניין אותך לקרוא מה הוא כתב? כן, יפה, מתקשרת. הוא התקשר עכשיו, בלי המשחקים של הוא התקשר אליו, מתקשר אליו. עצבי, זה לא מעניין. את רוצה מה, בן אדם עניין אותך? מתקשרת, את התקשרת. דיברת איתו. מה דיברת איתו? על מה שדיברת איתה. דהיינו, יום יום. לא הסיפורים, מי אתה, איפה אתה, זה ילדים, זה לא מעניין, שכחי. אלא אם כן, את ממוקדת מטרה. אני רוצה עכשיו שלושה ילדים. אתה רוצה? לא רוצה? זהו. אבל זה לא מטרה, אנחנו מדברים עכשיו על אהבה, נכון? אהבה? בכללי כאהבה, לא כתכליתי, אני צריכה משהו. עכשיו, את מדברת איתו על מה שאת מדברת איתה. על מה שאת מדברת איתה. זאת אומרת, דיבורים רגילים לגמרי. מה שמדברים בבית קפה, תחשבי שאת עושה בבית קפה, מדברת. דיברת איתו קצת, מה לך להיפגש, נפגשים, מדברים. עכשיו, איך נוצרת ההתאהבות? מזה שנחמד לך לדבר איתו. נחמד לך לדבר איתו, הוצאת איתו, הולכת איתו, זה נחמד לך? כן, עכשיו תמיד ההתמקדות שלך נחמד לי להיות איתו בקשר או לא. זו השאלה. לא מתחילה לחשוב בראש הרגע, אולי יש מישהו אחר יותר טוב, אולי זה... אז מי את הסיפורים האלה? לא, אין... אני אפילו לא שופטת לפי, אתה לא מצחן בין מה שכתב. אני מגיעה לדייט ראשון. אני לא מרגישה... אני לא מרגישה איזה חיבור, אני לא מרגישה איזה משהו מיוחד. זה בדיוק מה שאמרתי, מה אמרתי בהתחלה? תקשיבי, תקשיבי, תקשיבי. תקשיבי. קודם כל, אין כמעט אופציה סטטיסטית שפתאום יגיע לכאן בדייט ראשון. אין אופציה כזאת, אוקיי? אין אופציה. את חושבת שאת בדייט ראשון יכולה להגיע ללב של מישהו? שבסוף את תגיד, וואלה, נגע לי בלב, יכול להיות? למה שזה יקרה? למה שזה יקרה? בסדר, אבל יש משהו, איזה שהוא... תקשיבי, תרגע, תעשי, תעשי. אני הלכתי... רגע, רגע, תסביר לנו מה מרגיש. תקשיבי, והאנרגיה הזאת משאירה אותך לבד, בסדר? אז תקשיבי שנייה, תקשיבי, אני מסביר לך. זה משהו שאתה אסביר לך, בסך אני מבינה כל מה שאתה אומר. את פספסת משהו. תקשיבי שנייה, תקשיבי שנייה. אמרתי לך הדבר הראשון, כשאת הולכת להכיר מישהו, אל תחפשי את האהבות.
אמרתי לך, מה את אומרת? אני לא מסיימת את הדייט הראשון בתחושה מיוחדת. את מחפשת את זה, זה מה שדופק לך את זה. אל תצפי לזה. אם זה יקרה, זה יקרה איתו, ואם זה לא יקרה איתו, זה יקרה מישהו אחר. ואם זה לא יקרה, זה לא יקרה, בסדר? אבל אם את מראש בא, אני רוצה מישהו ש... אני אתלהב ממנו. שאני פרפרים. אין כזה במציאות. אתם לא אוהבים? אבל יש כזה. אני יודע מה קורה לכם, בראש תראו. אבל יש כזה במציאות, למה כזה במציאות? יש, אבל לא מוצא. לא, אבל זה היה. אתה רואה שאתה פוגש אדם ועושה לך פרפרים באותו רגע? היו לי, אבל זה נגמר. תקשיבי, הוא עושה לך פרפרים באותו רגע, ואחר כך אני מצליח לך, אז מה זה נתן? ואז אני מתחתן איתו, ולמחרת את הפרפרים באים לזה. אבל מישהו הזה שלא עשה לי פרפרים מלכתחילה, זה חלק איתו. זה בדיוק, אבל היא לא עוברת את ה... אבל היא לא יכולה, אבל היא לא מצליחה לעבור. אם אין פרפרים, נגמר. תקשיבי, תקשיבי, אני מסביר לך, התאהבות, התאהבות, תקשיבי, התאהבות זה תהליך, זה משהו שנוצר. כשהיית בת 16, הנה יש לו זה, התלהבתי, זה בסדר, עכשיו את בן אדם בוגר, את לא מתלהבת משטויות, אף אחד לא יכול לעשות עליך דאווינים, זה כבר לא, אם אתה ככה, זה לא, אתה גם ככה וגם. בגיל הזה כבר כולם מכוערים. כן, כן. תקשיבי, אני מסביר לך. היא אומרת שזה רק של בית עלמין. את אומרת לו איפה קודי, איפה אתה רוצה לקנות את החריכים? בוא נראה לי. בוא נראה, כן, בבעיה משותפת. תקשיבי שנייה, אני מסביר לך פעם. שהיית יותר צעירה, הוא לך יותר ציפיות, וזה לא משנה למה, עובדתית, יותר היה קל להלהיב אותך בחיים באופן כללי. אומרים לך, את רוצה זה, מתלהבת, רוצה זה, מתלהבת. היום, בכלל בחיים, אין הרבה דברים שמלהיבים אותך. יש איזה דברים שמלהיבים אותך? אבל את זה, מלהיב אותך, מרתק אותך, מה יש כאלה? אם כן. אני לא יודעת, אני... יש כאלה, מה? בעניין הזה אני... לא, לא באהבה, לא, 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 לא. כל דבר, כאילו זה פעם ראשונה, כאילו משהו חדש, אני כן מתלהבת. מה אני מתלהבת? מה זה מתלהבת? זה לא שיוצאת מגדרי. אבל מבחור את רוצה יותר, נכון? כן. אז זה מה שאני אומר. זה מה שאני אומר. את לא מספיק לך שתתלהבי ממנו כמו שהתלהבת בפעם הראשונה. את רוצה? את רוצה הרבה מעבר לי אני מתלהבת מסרט. אבל מה אני מנסה לומר? שכשהיית יותר צעירה, החיים הלהיבו אותך בכלל באופן כללי יותר מאשר היום. היום את פחות מתלהבת מזה, פחות מתלהבת מזה. למה? כי את פה מכירה מה קורה אחר כך. את כבר יודעת שלסרט יש סוף, ושזה שהוא חכם יש לזה חסרונות, וזה שהוא זה יש לזה חסרונות. את כבר יודעת מראש מה החסרונות, מבינה? אי אפשר להדהים אותך. אם נגיד עכשיו תקחי את העשרה, את השלושה דייטים האחרונים שלך, ותקחי את עצמך, תחזירי את עצמך 10 שנים אחורה, 20 שנה אחורה, יכול להיות שהיא מתלהבת, וואי, זה, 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 נכון? אבל היום, לא, עם השכל שלך לפני 20 שנה, היית מתלהבת, וואי, כמה זה וזה וזה. אבל היום את כבר יודעת מראש, נו, וזה ככה, וזה ככה, וזה ככה, זה כבר יותר כאילו יש את השגרה. עכשיו, ולכן, אבל את מצפה לבום. אין ממש הרבה, עכשיו, אם היא הייתה אומרת לי, אתה יודע, הכי מלהיב אותי בחיים, טיולים, נגיד, הכי מלהיב אותי בחיים, טיסות. הייתי אומר לה, אם תכירי טייס, הוא יעשה לך את זה, למה? כי זה מה שמרגש אותך. אבל אין שום דבר שממש מלהיב אותה, ואחרי מה שהכי מלהיב אותה, היא אומרת, אני רוצה שהבחור מלהיב אותי יותר. אז זאת אומרת, שום דבר לא מלהיב אותה, מי יודע מה. עכשיו, מה את רוצה? אני אגיד לך מה יכול להלהיב אותך. לא דברים חומריים. אני מבינה מה שאת אומרת. אם הייתי אומר לך, תשמע, אני רוצה משהו חומרי, אז תגיד, אוקיי, תחפשי מישהו עשיר, אפילו שהוא זקן. נכון, נכון. או אם את רוצה רק סקס, תלכי עם צעירים, וגם זה יש. אבל אני אומרת לך שבעצם אני רוצה להרגיש את האהבה הזאת, ואתה אומר לי, זה לא קיים. לא, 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 פעם אותו, לא, פעם אותו, פעם אותו, פעם אותו. עכשיו, יש אהבה, ויש אהבה גדולה, ויש אפילו אהבה אין סופית פחות אחד. בסדר? אבל אני מסביר לך עוד פעם. אם הלב שלך, תקשיבי, תביני, הלב שלך רוצה אהבה אין סופית. אני אומר לך, אהבה אין סופית אי אפשר לקבל עם בן אדם. אין אופציה כזאת. אני לא נגדך, אני בעדך. תעשי שאלה חדשה, איך להשיג אהבה נשפית, אני אתן לך את התשובה. בסדר? זה בפני עצמו. כשאת באה לזוגיות מראש, את צריכה לדעת שאת הולכת להכיר מישהו שיש לו חסרונות, ושלך יש חסרונות, ובתוך החסרונות את אוהבי אותם וכו' וכו', אבל לא באינסופי. לא באינסופי. אין סופי. עכשיו, שנייה, עכשיו.
אבל זה דבר שקורה מעצמו. זה לא בבת אחת. את יכולה להגיד, כאילו זה לא יכול בבת אחת. מה רציתי בסוף הפגישה? וואלה, בן אדם הזה, אני אוהבת את כל החסרונות שלו. את עוד לא מכירה את החסרונות שלו, את עוד לא מכירה את היתרונות שלו, עוד לא קרה בלכם כלום. לכן, תנסי מה שנקרא לחיות את הרגע. מה זאת אומרת? הכוונה היא, תראי, בסוף זוגיות זה משהו מוגדר. בסוף זה משהו מוגדר. בסוף זה, אני אוהבת אותו ולא אוהבת אותו. או הוא לא אכפת לי שהוא ימות, הוא אני לא רוצה כאילו שיהיה לו בציפורן שם, בסדר? זה בסוף. אבל בהתחלה זה לא מתחיל משם. אי אפשר, זה לא, אי אפשר בבת אחת. אני רוצה לפתוח עסק שביום הראשון ירוויח מיליון דולר. אין כזה. אתה יודע, אני באתי לעסק, רציתי להיות מיליונרית, ולא הרווחתי כסף, אפילו הפסדתי, סגרתי את העסק. אין עסק שאת פותחת אותו ומרוויחה. אין כזה, יש כזה, נכון? ממלאים לא טוב וזוכים, נכון? יש גם עסקים כאלה, אחד ל-100 מיליון, נכון? כן, סטטיסטית. זה גם סטטיסטית, יכול להיות שתפתחי עסק שבא ראשון, תרוויחי אין סוף, יכול להיות כאלה מזל, בסדר? יותר מזל מסכל. אבל אין סטטיסטית כזה דבר. אז אני אומרת לו, אני כן רוצה כזה דבר. אתה רוצה כזה דבר? מול עצמך את יכולה להשיג את זה. שבי עם עצמך, תעשי התבוננות פנימית. מה מאוד שלי עם עצמי? למה לא אוהבת עצמי? מה הקטע? תגיד לי מצב שאת אוהבת את כולם, שמבחינתך לא משנה מה קורה, את אוהבת את כולם. בסדר? זה משהו שלך מול עצמך. עכשיו, שנייה. עכשיו, במקום שאת אוהבת את עצמי, במקום עכשיו שתבין, את יכולה להגיע לאהבה כל כך גדולה, שמבחינתך את אוהבת לחיות, את אוהבת למות, את אוהבת להיות חולה, ואת אוהבת להיות בריאה, ואת אוהבת הכל, הכל אוהבת, אוקיי? הכל. כל כך אוהבת שמבחינתך שוחרר שיא החופש, להיות או לא אמא שלך, בסדר? עכשיו, זה עניין אחד. אחר כך, את עדיין אומרת, אני רוצה לחיות ולא למות, אני רוצה לבריאה ולא חולה, אני רוצה לאכול ולא זה, ואני אפילו רוצה לאכול ואפל כזה וכזה וכזה, אוקיי? בסדר, עכשיו, בתוך העולם שלנו של הנפרדות, סיבת הוצאה וכו', עכשיו מתאהבים. אבל את לא יכולה להרבב אותם. את כאילו מנסה לצפות להשיג את המוחלט, את ההוא שזה, ממישהו. מה את רוצה ממישהו? מה את רוצה ממנו? ואת עוד רוצה שזה גם יהיה בפעם הראשונה. את מבינה? את אומרת, אני עכשיו רוצה שהוא יעשה לי ריגושים כאילו פגשתי את אלוהים. אי, מה את מבינה את רוצה? מבינה? אני מבינה חמצה בשכל. לא, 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 לא. ככל שתביני את יותר, ככל ש... איך מוציא, אז אני מסביר לך עוד פעם. יש פה שני מתאים, שנייה. יש פה הדברים, תקשיב, יש עוד בשורה טובה, תקשיב. ככל שתביני יותר טוב את מה שאני אומר לך, הדברים יסתדרו מעצמם. כי הציפיות שלך יהיו שונות, ואז ההתנהלות שלך תהיה שונה. אם את תביני מה אני מסביר, תביני בדיוק. אני רוצה מוחלט, שם. אני רוצה יחסי, שם. זהו. כשאת הולכת לדייט, אני הולכת ליחסי. אני רוצה מוחלט, הולכת להתבודדות. בדיוק. זהו. את יודעת מראש למה את הולכת. לא, אני רוצה ללכת לשם ולקבל את מה שלי שם. אפשר, בסדר? זה קשה מאוד. בסדר? את מוכנה להתאמץ? אני יכול לתת לך מישהו שתאהבי רק אותו באהבה אינסופית כמו את אלוהים. כמה את מוכנה להתאמץ על זה? מוכנה באמת להתאמץ על זה? אני יכול להביא אותך, את רוצה? את אומרת, לא, תקשיב, אבל בתוך 3 ימים. היה עד 3 ימים והיה מוכנה. את גם לא מוכנה, את באמת רוצה את זה עד קולות נשמתך? לא, לא. יפה, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר, זה מה שאני אומר. אני בודדת את עצמי, אני לא... את לא רואה את זה. את לא אובססיבית. זה לא, זה לא, זה לא, אני לא... אין לי תדחת. תקשיבי, אני רוצה להעביר אותך את המחסום של זה לא, זה לא, זה לא. המשפט זה לא, זה לא, זה לא, זה לא, ובדיוק מאותו סיבה שהיא אמרה, זה לא מתאים לי לחכות, לא מתאים לי להביא, לא מתאים לי לא לחכות, לא מתאים. למה? כי כל אחד אומרת, אולי שיותר טוב, אולי שיותר טוב, היא רוצה את המושלם. אין מושלם, שכחי. עכשיו, אני לא אומר לך, תתכחשי לרצון שרוצה אהבה מושלמת, כי אם אני אגיד לך את זה, תקשיב, יש כאלה שאומרים, בחיים אין שום דבר מושלם, צריך להתפשר, מה שמושלם זה בעינייך, סיפורים ועניינים, וזה לא עובד. למה זה לא עובד? כי הלב שלך כן רוצה את המושלם. מה זאת אומרת שאני אקבל את זה שהוא לא מושלם? אבל אני רוצה מושלם. מה אתה מספר לי אין מושלם? לא אכפת לי שאין מושלם, אני רוצה מושלם. אז אני לא אומר לך תתכחשי לזה שאת רוצה מושלם. אני אומר לך, נכון, רוצה מושלם, אשרייך שאת רוצה מושלם, שאת אפילו מודע בזה, אני אסביר לך איך להשיג את זה. אבל זה לא קשור למישהו. לא קשור למישהו. מישהו זה תוספת. בסדר? זה לא במקום המקורי. אתה מבינה? זה כמו מישהו אומר, אני רוצה להיות צבע, והוא אוכל רק פיצוחים, לא יודע מה. לא, אתה רוצה להיות צבע? שם. אתה רוצה להיות? שם. עכשיו, אני אסביר לך משהו, תקשיבי, יש אנשים
שיש להם אהבה בזוגיות הרבה יותר גדולה ממה שיש אנשים שאוהבים את עצמם. זאת אומרת, תביני, זה לא בהכרח אומר שהיחסי הוא פחות טוב מהאהבה, כי יש אהבה עצמית ויש אהבה של זוגיות, אבל יש אנשים שהאהבה הזוגיות שלהם כל כך גדולה, יותר ממש אנשים אוהבים את עצמם, אוהב את אשתו, יותר ממש שזה, הוא אוהב, את מבינה? אומרת, באופן יחסי אפילו, הוא אוהב יותר ממש שהוא אוהב את עצמו באופן מוכלל. יש, אם אתה מספיק יודע מה זה אהבה, אתה יכול לאהוב מישהו בצורה יותר חזקה ממה שמישהו אוהב את עצמו אפילו. יש, כאילו, הוא עם כל המדיטציה שלו, אוהב את עצמו פחות ממה שאתה אוהב את מישהו אחר. כאילו, שלא תחשבי שזה אהבה קטנה, זה לא טוב, אם זה בזוגיות זה אהבה קטנה, זה לא אהבה קטנה, זה יכול להיות אהבה אינסופית, אבל פחות אחד. וזה גם חייב להיות פחות כמה, כדי שהיא גם יהיה קצת לאיפה להתקדם. כי אם תהיה פחות אחד, אז בוא עוד אחד סיימנו. לא, זה גם יהיה קצת פחות פחות אחד, כדי שיהיה גם לאיפה להתקדם קצת, להחליף. אני חושב שתסביר להם מה זה היה פחות אחד. לא פחות אחד, אני רוצה להסביר להם מה לעשות בדייט. אני אגיד לך מתי אני אסביר לזה. אם היא תשאל, אבל היא לא שאלה. שהיא תשאל, אני אסביר לך. תקשיבי, אני מסביר. בסוף זה יוביל אותה לאותו מקום, בסדר? אנחנו צריכים. ככה, בדייט, בבן אדם, תבדקי דבר אחד. קודם כל תבדקי, מצאתי בו חסרונות, הוא מקלל אותי, זה לא. יפה, או כבר המצווה הוא לא מרוב. לא, אני אומר, צריכה משהו לבדוק, נכון? ציפורים שפורות. זה, אני לא מוכן, אני רוצה תקשיבי. תבדקי ברמה הפרקטית, אני נהנית איתו. השאלה אחת, בא לי לפגוש אותו עוד פעם, עכשיו את אומרת, אבל אני לא מרגישה שבא לי לפגוש אף אחד. נכון, אבל עוד פעם. אבל אני יודע, תקשיבי. לא בא לך לפגוש אותו עוד פעם, כי את מצפה לפגוש, זאת אומרת, לא בא לי לפגוש אותו עוד פעם, כי הוא לא עונה על הציפיות שלי, ומה הציפיות שלך שהוא יעשה לי פרפרים בבטן, שהוא ירגש אותי, שהוא ידהים אותי. אני מסביר לך, זה את יכולה לחכות. אני אומר לך משהו בסוד. גם אם היא פוגשת את אלוהים לדייט, היא זורקת אותו. יש לך 24 שעות דייט עם אלוהים. תקשיב, אלוהים נמצא איתך 24 שעות. מתי הפעם האחרונה שהתאהבת בו? כלום! מרד עזוב, זה אלוהים, זה מה אני צריכה, אני צריכה מישהו אחר. אבל איך זה בכל זאת קורה? יש נגיד אנשים שפוגשים פעם ראשונה ואתה אף... אני אסביר לך. ואני חושבת שברגע שיש לך חוויה אחת כזאת, אתה תחפש את הלעד. רגע, זה נכון. רגע, אני אענה לך. אחר כך זה הולך ומתגבר. רגע, את אמרת משהו אחר. אתה תמיד מחפש את הדבר הטוב ביותר שאתה מכיר, ואתה תמיד מפחד מהדבר הגרוע ביותר שאתה מכיר. בסדר? זה תמיד עובד לך. זה נכון. אם אתה מספיק חכם, אתה לא רק רוצה את הדבר הכי טוב שאתה מכיר, אתה רוצה את הדבר הכי טוב שאתה יכול לדמיין שיש. אם אתה מספיק חכם, אתה גם מפחד מהדבר הכי גרוע שאתה יכול לדמיין שיש, עד שאתה מגיע להבנה, וואלה, אז אני רוצה תמיד לאהוב. אבל עוד לא נתקלתי בזה, לא, אבל הבנתי שזה מה שאני רוצה. כאילו, אתה כבר לוקח את זה שלושה צדים קדימה, אני רוצה תמיד לאהוב, אני מפחד אף פעם לא להרגיש רע, כבר לקחנו את זה לקצוות, ואז גם אם אתה רוצה את זה, יפה, עכשיו תיישר קו עם המציאות, וגם לא תפחד וגם תאהוב את הכל. אתה רוצה לאהוב תמיד? את המציאות. אתה חייב להסתנכרן עם המציאות. אתה צריך להגיע למצב שאתה הופך להיות המציאות. אם אתה הופך להיות המציאות, אז אתה גם אוהב את הכל, גם לא מפחד משום דבר. זה המקום היחיד שאפשר לקבל את זה שם.